גיל ברם, האם הוא יהיה בקבוצה, מנכ"ל המועדון בעונה הבאה? יש יותר מדי שמועות שיוצאות מכיוון נוף הגליל, עיריית נוף הגליל. יהיה קיץ מעניין במועדון הזה שערוך, ואנחנו מקווים יערך ביתר סט לקראת העונה הבאה בלאומית, ויהיה לא פשוט לעלות מהליגה הלאומית, הליגת הבורסה לנירות ערך בעונה הבאה. גם הליגה, ליגת הבורסה לנירות ערך, תשנה את שמה, וכולם כאן ערוכים, כולל השופטת שתנהל את המשחק הזה, מיתר שמש, עם הכוונית מאי מועלם, אדי ליאוז ואביות שילוח, ילוו אותה כאן היום, ככוון נוסף וכשופט רביעי. ראובן גל, מחייך, מתרגש, הבחור שעשה כברת דרך ארוכה, שמה כדורגלן, שמגיע לגיל כמעט 39, שלמה, שפו גדול. נכון, אני אקבל את זה בהחלט, וכמו שאמרנו, זה שחקן שגדל מגיל 9, הוא גדל פה במועדון הזה, לא עזב את המועדון הזה אפילו ליום אחד, ובסך הכל אני חושב שמגיע לו את כל הקרדיט, את כל הכבוד, ואפשר היום באמת במשחק הזה לתת לו, הקהל מוחא לכבודו כפיים, המעט קהל שהגיע, הוא מניף את הידיים למעלה, אוקיי, אומר תודה, ובסך הכל זו פעולה יפה מאוד של הקבוצה המקומית. ליגת הבורסה לנירות ערך בפעם האחרונה לעונה הזו, מאצטדיון גרין. בעונה הבאה נהיה באצטדיון גרין עם בני ריינה שהפילה ליגה, אבל היום זה מפגש הפרידה מהפועל נוף הגליל. הפועל חיפה תקווה בעונה הבאה להיות מקום אחד גבוה יותר, מאז שיואב כץ הגיע בסך הכל שתי עונות של הפועל חיפה בפלייאוף העליון, והחיוך הגדול של ראובן בובי גל. אני זוכר את בובי מדלס, שלמה, אתה זוכר אותו? בובי מדלס? בחור יפה. בחור נאה מאוד, כן. שוב, נרוץ מהר על המערכים של שתי הקבוצות. כן, אז כמו שראינו את אמבר בשער, רביעייה אחורית, יש לנו את גולדברג בצד ימין במקום הרגיל שלו, שני הבלמים שסיפרו רוב השנה בקמן וגוטיירי בקישור, יש לנו את אוגו, שהוא היה בשבועיים האחרונים, הוא היה טוב, הוא מקבל את הקרדיט, טרייס, רק לפני אוגו וגל, וקדימה שוגו חלובל וחדילה. אמרנו, מי שנהל את המשחק עם מיתר שמש יחד עם מאי מועלם ואדי ליאוז, אביעד שילוח, הוא השופט הרביעי כאן הערב, עידן לייבה ומתי יעקובוב ינהלו היום את עמדת שופטי המסך. כן, הפועל חיפה עם בומשטיין בשער, ברביעייה האחורית הפתעות בשני הבלמים, זה לא הבלמים הקבועים, בקישור שלנו את הראל ואת פדידה שהם שחקנים יותר ותיקים, תורג'מן יוביל את ההתקפה. כן, שוב הן נפגשות, מה שקורה העונה הזו בליגה הבכירה. הנה, גם זר פרחים מהאוהדים, כל הכבוד על המחווה היפה הזו של אוהדי הפועל נוף הגליל. רגע אחד לפני ביתת הפתיחה, קחו הזדמנות, תבחרו את השחקן המסתן ואולי תזכו לשובר מתנת. מה שווה קרן אם אין לך פיצה ביד? עדיף אאוט. מכמן, אשראי לעסקים, איתך, במאני טיים. מכמן, איתך, במאני טיים. מסעדת הצאן, סטייק אמיתי אוכלים רק בהצאן. הצאן, הבית של הבשרים. הכירו את ביונד, כרטיס הכניסה שלכם לעולם של חוויות מעבר לדמיון. הבינלאומי ביונד. ביי ביי 125, הלו ניו, הקטנוע החשמלי המתקדם בעולם. יס פלנט, להרגיש יותר בקולנוע. מוכנים לצאת לדרך, ראובן גל מוכן למשחק הפרידה וסיום הקריירה שלו. הפועל נוף הגליל פותחת את המשחק הזה, היא בלבן אדום המסורתי שלה, והיא תתקוף את השער של טל בומשטיין משמאל. אוהד לויטה היום פותח על הספסל, ההזדמנות של טל בומשטיין שגדל במכבי חיפה ועשה מסע ארוך עד שהגיע להפועל חיפה לפתוח בהרכב הפותח. ואם הסכמנו את ההיסטוריה, הפועל נוף הגליל לא ניצחה את הפועל חיפה בבית בליגה הבכירה בשלוש עונות בסך הכל, אין שם הנפת דגל, אבל הכדור הזה עכשיו יכול לעלות נימה אל תוך הרחבה, ניסיון אחד להכניס אותו, זאת תהיה קרן ראשונה במשחק. נס זמיר בכנף הימנית.
פעם האחרונה שהפועל נוף הגליל עוד כנצרת עילית ניצחה את הפועל חיפה, זה היה במאי 2007 בקריית אליעזר בליגת המשנה. באותה ליגה היא ניצחה בבית בפעם האחרונה את הפועל חיפה במאי 2003. רוע קרן לגבוה, אמבר עם העדיפה הזו. פועל חיפה מחפשת הזדמנויות בהתקפה, אולי להפתיע, ואמבר לוקח את הכדור. הליקיאל עולה למעלה, פועל חיפה מנסה ללחוץ. פועל נוף הגליל של שי ברדה צריכה להיות הרבה יותר מדויקת. שי ברדה עדיין לא סגור לעונה הבאה, נמצא בשיח עם הנהלת המועדון. אני בטוח שהוא ימצא את מקומו, הוא מאמן ראוי, הוא מאמן לדעתי, ואני מכיר אותו עוד שהוא אימן את הנוער של הפועל תל אביב. אני חושב שהוא עשה עבודה טובה מאוד גם עם דראפיץ', והוא היה מהשותף מלא להצלחה של מכבי נתניה, וזה שילוב של כל כך הרבה שחקנים צעירים, שאני לא רוצה כרגע לדבר על כל השחקנים שעלו בתקופה שהוא אימן יחד עם סלובודן דראפיץ' את מכבי נתניה, אבל בסך הכל הוא מאמן מוכשר, הוא הוכיח את היכולת שלו, ואני חושב שהכתם הזה של הירידה לא מונח רק עליו, כי הוא בסך הכל קיבל את הקבוצה בינואר. רגע, זה מסוכן, אבל אמבר מסתדר. הוא בסך הכל קיבל את הקבוצה בינואר, שאז כבר קשה מאוד למצוא שחקנים, וברור שהכישלון היה כתוב על על היכולת של הקבוצה הזאת. דור מלול עכשיו וננסה להכניס כדור אל תוך הרחבה, גם לאלון תורג'מן אין סיכוי להגיע אל הכדור הזה, אבל עובדתית הפועל נוף הגליל נפרדה מהליגה, וכמובן נאחל לשי ברדה שימצא את מקומו, אולי כאן, אולי במקום אחר. אולי כאן. דר יעקובי מזכירה לנו שהוא גם נפגש עם אנשי מכבי פתח תקווה, זאת אומרת יש אופציות לשי ברדה. כדור הזה לראובן גל, זמיר יגיע ראשון. עם ראש, מחפש שחקן פנוי, הנה מלול שמצטרף, עכשיו תבוא הכנסת הכדור, מי ייקח את הביתה, שוב כדור לדור מלול הוותיק, הקפטן של הפועל חיפה. כדור יצא. עדיין לא יצא, הוא צריך לצאת במלוא היקפו. והכדור להרל, גל הרל נעצר אצל ג'ון אוגו, וג'ון אוגו מאבד כדור, אבל יש עליו עבירה. ג'ון אוגו יסיר מעליו כמעט 10 קילוגרמים, במשחקים האחרונים הוא נראה טוב. שני המשחקים האחרונים, גם נגד הפועל חדרה בהפסד וגם נגד קריית שמונה בהפסד, שני המשחקים האחרונים יראו שהוא חזרה לכושר משחק טוב. הפועל חיפה לוחצת גבוה, ברקמן יישאר הסמל של הפועל נוף הגליל אחרי סיום הקריירה של ראובן גל. קיאל יורד יפה מאוד אל הכדור הזה. טוב, קיאל ומשפטי משחקים שני הבלמים, לא טויטו. עודי טוויטו בעמדת המגן השמאלי בהפועל חיפה. כן. לוקח את הכדור הזה גולדנברג שמחפש שחקן פנוי, יש לו את פווה, כדור קשה. חיפה תנסה להגיב שוב בהתקפה מהירה, אבל היא יוצאת בצורה לא מדויקת. הכדור הזה שעולה לתוך הרחבה, יביא שוקרום, שימו לב אליו בכנף הימנית של הפועל נוף הגליל, בחור בן 17.5. ראובן גל חפש את שוקרום, לא, זה גולדנברג. שוקרום בא לעזור לו שם בלחץ, הוא בראש של ברקמן, יישאר כדור של הפועל נוף הגליל להמשך התקפה. ומה שמעניין לאורך העונה הזו בהפועל חיפה, קבוצה שכבשה 36 שערים, 19 מהם יותר ממחצית, במחצית הראשונה, היא קבוצה שדועכת במחצית השנייה, והנה ההזדמנות, תורג'מן מעוטט ובנבדל, והכדור הזה יוצא לחוץ, נזמיר היה צריך למסור, שבריר שנייה מוקדם יותר. לא, גם מסירה לא מדויקת, המסירה הייתה חזקה מדי, לא מדויקת. ולא משנה מתי הוא ימסור, המסירה עצמה הייתה לא נכונה. אנחנו רואים את הפועל חיפה פותחת טוב, היא עושה את זה בלא מעט משחקים, אבל הבעיה שלה
זו המחצית השנייה. אגב, שלומו כבשה שלושה שערים בלבד ברבע שעה האחרונה הפועל חיפה. אמרתי לך, ב-12 משחקים האחרונים כבשה רק שישה שערים, וזה אומר את הכל לגבי היכולת ההתקפית של הקבוצה הזאת. כדור חוץ של הפועל חיפה. מישה לוי. לא יודע אם הוא קיווה, אני מניח שכל מאמן רוצה להמשיך במקום שלו כשטוב לו, אבל בסופו של דבר העונה הזו של הפועל חיפה היא כישלון. נכון שהיו פציעות ושחקנים חסרים לאורך הדרך, היו ברוכים בהפועל חיפה. היו הרבה ברוכים. היו הרבה ברוכים שהוא לא השם בלעדי במצבה של הפועל חיפה, אבל בסך הכל אין ספק, כמו שמאמן שותף בהצלחה, הוא שותף ראשי גם בכישלון, ואי אפשר לקרוא לעונה הזאת הצלחה, כי בסך הכל הפועל חיפה רמת הצפיות מנה היא לא... או, הנה חטיפת הכדור, ההזדמנות של הפועל חיפה, אבל הכדור הזה טס גבוה, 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 עם הביתה של נועם כהן. כן, נועם כהן משחק בקישור מצד שמאל יותר, הראל משחק מצד ימין, ופדידה משחק את השחקן היותר קדמי בקישור. סער פדידה, השחקנים המוכשרים שיצאו ממחלקת הנוער של הפועל חיפה. אמבר מעלה, 8 דקות של כדורגל כאן בנוף הגליל. נזמין. הנה טוויטו. משפטי, נותן את זה לקיאל. דרוביץ' מחזיר את זה, הנה מלול. התנועה לעומק של פדידה שהיה צריך להשתלט, אבל מגיע דרוביץ' שמיישר למרכז. העדיפה הזו של אמבר, ההתקפה עדיין לא הסתיימה. גל הראל, הראל, מוצא שחקן פנוי, ונועם כהן מקפיץ את הכדור הזה מעל השער. השינויים מעניינים של הפועל חיפה בדקות הללו, אבל היא חסרת דיוק. רואים את זה בכמה וכמה מהלכים, מי שיש משהו פרוץ בהגנה של הפועל נוף הגליל. הזכרת שלמה את הניצחון 4-0 על מכבי פתח תקווה, הניצחון היחיד בפלייאוף התחתון של הפועל נוף הגליל, כשהיה נדמה שזו נקודת התפנית לחיוב. אז בא משחק הבית נגד הפועל חדרה, שגם אני הייתי פה נוכח. ההצבה גדולה, הפסידו 2-0 במשחק נרפה וחלש, שזה היה לדעתי המשחק שהוריד אותם ליגה סופית. כותרת ויצמן יער מעל אותו משחק שבאו לבדוק את הפועל חדרה ודרבנו את הפועל חדרה. הנה כדור הרוחב, אין שם יותר מדי שחקנים בלבן אדום. מלול, דרוביץ', עבד אותו, וזהו ג'ון אוגו. ראובן גל, טווה. עומר פדידה, עושה לעבור דרך המרכז. לא ככה. סוף סוף הניסיון הזה של נוף הגליל עם לוי שוקרון הצעיר שמחפש את המסגרת ולא מוצא. אנחנו בעד שחקנים צעירים, שלמה, שמקבלים את ההזדמנות. כן, דיברנו עם... ברדה לפני המשחק, והוא אמר שזה שחקן עם יכולות כדרוג גבוהות מאוד, עם שינוי קצב. הוא קצת קשה בקבלת החלטות, אבל בסך הכל הוא רואה בו חומר יוצא מהכלל טוב לעתיד של המועדון הזה. ואם פה לפחות חושבים על עתיד למועדון הזה, הם צריכים לטפח נוער. זו הדרך היחידה של הפועל נוף הגליל להתקיים. פדידה, דל הראל. עוד אחד מהשחקנים שיחזבו העונה בהפועל חיפה, והוא לא לבד כמובן בחבילה הזו. רון כהן לנס זמיר, שוב זמיר. קיאל למשפטי. הראל, יש לו הרבה שטח. ברקמן, חכה לא טובה. שריקה לעבירה של ראובן גל עכשיו, מיתר שמש עוצרת את המשחק.
אני לא חושב שהייתה צריכה לעצור פה את המשחק. כן, אם לא הייתה פגיעת ראש ולא הייתה עבירה, לא, לא הייתה פה, לא היה פה שום מצב שצריכה לעצור את המשחק. בסופו של דבר נשריקה עבירה. כן, אבל לא היה מקום לשריקה פה, כי לא הייתה עבירה פה בכלל. טל הרי לקח את הכדור החופשי. אגב, זה, שים לב שלמה, מה שאנחנו רואים כרגע בצד הדרום-מזרחי של המגרש, של קר הדשא, בונים עוד מגרש, מגרש אימונים סינתטי. זה למחלקת הנוער. זה למחלקת הנוער של המועדון. אם כבר דיברתי על פיתוח נוער. כן. פדידה. גולדנברג. טיפס את שוקון, אבל ויתר על המסירה הזו. גם ההתקפה החלשה בליגה, יחד עם הפועל ירושלים, אבל זו הגנה החלשה בליגה, הגנה של הפועל נוף הגליל העונה הזו. ספגה 53 שערים. וסם רבא. לחץ של הפועל חיפה עושה את שלו. אלטרוביץ', עכשיו טורג'מן כדור טוב, זה הראשון, הצלה גדולה של הוגו, עוד ניסיון אחד, ואיזה מזל יש להפועל נוף הגליל שג'ון הוגו יודע לקרוא את המהלכים הללו, והכדור הזה יש אל הפועל נוף הגליל, הציל כאן שער ראשון במשחק הזה, ג'ון הוגו. איזו הזדמנות. גם ברקמן הוסיף שם הצלה על הצלה, הפועל חיפה מפספסת. הייתה דאבל הצלה פה, אבל עוד פעם, זו החמצה מצמררת של הפועל חיפה פה, היה צריך להיות 1-0. ראינו שם את קוטי, הבלם הברזילאי ששבר את קו הנבדל, הוא נשאר עמוק בחלק המגרש שלו, והפועל חיפה כמעט נהנתה מהטעות הזו. ברקמן. וויטו מוציא את זה לחוץ. ניצחון הביתי על מכבי פתח תקווה כאן במחזור ה-20 בעונה הסדירה, והניצחון בחוץ במחזור הרביעי של הפלייאוף התחתון. שני הניצחונות היחידים ב-24 מחזורי ליגה של הפועל נוף הגליל. יפה. רבח מקביעה. והכדור הזה בידיים של טל בומשטיין. אחד הפריע לו שני, ראית? כן, ובסופו של דבר שוקרון עלה גבוה, אבל זה לא הספיק לו. רבח הכינס כדור לא רע. תקחו הזדמנות, תבחרו את המצטיין, אולי תזכו בשובר מתנת. מי אמר בית חכם יותר? מי אמר משרד מוקפד יותר? מי אמר בית מעוצב יותר? מי אמר? וימר, טכנולוגיה מעוררת השראה. יס פלנט, להרגיש יותר בקולנוע. פטישון? לך על הנטר. הנטר, אל תהיה ילד. פאול, זה גם כרטיס הוא צריך לקבל הוגו. מיתר שמש שמע אותך, שרקה, בוא נראה אם היא גם שולפת כרטיס מהכיס. מקבל עזרה, רבע שעה של משחק, ג'ון, תירגע. ג'ון, תירגע. הוא היה צריך לקבל, חייב לקבל כרטיס על האווירה הזו, תסתכל. כן. מה זה, גם בידיים, גם ברגל, מה זה לדבר עם הוגו? תני לו כרטיס, מגיע לו. לדבר עם הוגו. בשכונה היינו אומרים שהוא פוצץ את הרגל של אלטרוביץ'. כן, לא, מה זה, איזה דיבורים יש פה. לפעמים עדיף לשלוף בלי לדבר יותר מדי. ראית מה? משפטי. רבע שעה, עדיין 0-0. הזדמנות אחת נהדרת להפועל חיפה. בומשטיין. הולך לכדור עומק לנס זמיר. טורג'מן מצטרף במרכז. ויש ענפה דגל לנבדל של נס זמיר. נס זמיר קצת יותר פעיל מאלטרוביץ' מצד שני. אבל בסך הכל החמצות גדולות מאוד של הפועל חיפה שהייתה צריכה כבר להוביל פה במשחק הזה. דודו אלטרוביץ' בן 22, הופעה 15 העונה. שוב סופג. ושוב מהוגו, הפעם הוא אומר הלכתי לכדור וזה יעלה לו בצהוב.
לא, רק עבירה. ביתר שמש שלפה את הספרי, אני חשבתי שהיא שלפה כרטיס. דרך עליו. בטח, גם זה צהוב. שמע, ג'ון אוגו צריך להירגע. זו עבירה קודמת. טוב, פעמיים קסח, פעמיים מיתר שמש מרחמת. לא, לא, היא לא בסדר, אני לא... אין פה לוותר בעבירות כאלה, זה חובה לשלוף כרטיס. יש גם שיקול דעת לשופטת. יש לה שיקול דעת, אבל בפעמיים לאותו שחקן זה כבר יותר מדי. כדור חופשי, יש ארבעה בחומה ומתן אמבר בשער. רואה שטוויטו מכין שם את רגל שמאל שלו. גם סער פדידה ליד הכדור. לא, פדידה כבר עזב. כן, פדידה עזב. שואל גם כהן. כדור הזה הולך גבוה מעל השער של אמבר, טורג'מן בניסיון. אלון טורג'מן שכבש 11 שערים העונה. אני מזכיר לך שעד הפציעה של טורג'מן, הפועל חיפה נראתה מצוין. ביום שטורג'מן נפצע, העונה של הפועל חיפה קרסה. את השער ה-11 הבקיע רק בשבוע החולף. וחיכו לו בסבלנות. הרבה זמן. אחד עשר שערים ב-24 הופעות העונה. זה נתון מאוד מרשים, הזכרת את השער האחרון בהפסד לאשדוד בשבוע שעבר. זה השער הראשון שלו מאז ה-29 בינואר. ארבעה חודשים בערך, מעל ארבעה חודשים. כן, דיברנו על זה בשבת האחרון. אבל ראה ג'ון אוגו, סליחה, זה טווה. קשה להפיל ככה את אוגו. ג'ון אוגו, רבח מחכה לו בכנף השמאלית, כדור הזה לגוטי, יודל, הוביל כדור הברזילאי, לא הפעם. כל נוף הגליל הפסידה בכל ארבעת משחקי הבית האחרונים, בהפרש כולל של... 9-1. הדקה 18 ו-18 על הגב של ראובן גל, והקהל מוחא לו כפיים. הגיעו כמה עשרות רבות של אוהדים כאן בנוף הגליל לעשות כבוד לראובן גל. יש כאן אולי כמה מאות בודדות באצטדיון, גם נציגות של אוהדי הפועל חיפה שמקפידים לבלות וללוות את הקבוצה כמעט לכל משחק מחוץ לסמי עופר. מה עם השערים, מלובני? הבטחת לי שיהיו שערים, מלובני. הבטחתי לך, שלמה, אנחנו בסך הכל בדקה ה-20. יש עוד 70 כאלה. קל הראל, מאבד את זה לטווה. יש שלושה מול שניים בהתקפה הזו. דיוויד טווה, דיוויד טווה, דיוויד טווה, מתי הוא עיבד לשער? טווה בועט ונבלם. מה הוא רצה לעשות? זו השאלה. למה לא למסור דיוויד? הוא כבר רצה לראות בזווית שהייתה בלתי אפשרית והייתה סגירה, ולא נתנו לו את האפשרות לראות. הוא היה צריך לשחרר את הכדור, והבא עם טווה בכל המשחקים. הוא צריך כדור בנפרד. הקבוצה צריכה כדור אחד, והוא צריך כדור אחד בשביל עצמו. למה הוא לא אוהב למסור, הוא אוהב לשחק לבד. ויותר מדי הוא מחזיק את הכדור, וזה לא במשחק אחד, זה במהלך כל העונה. יש לו כדרור, הוא מכדרר טוב, אבל זה לא כדורגל של קבוצה. וברכות לקבוצת הנוער של הפועל חיפה שמעפילה בחזרה ליגת העל לנוער, אחרי שמנצחת את הפועל עכו במשחק הקובע. זה לקח זמן בהפועל חיפה. אתה יודע, אני אזכיר כאן את מודי ברון, ונאחל לו באמת בריאות טובה ואהבה מכולנו. הוא היה חלק מקבוצה שניסתה לפני מספר שנים לקחת את קבוצת הנוער, את מחלקת הנוער,
ולבנות משהו אחר שקבוצת הנוער באמת תפרוץ ותוביל דרך למועדון הזה, מה שבסופו של דבר לא קרה. לא צלח. בהתנהלות מול יואב קץ. ושוב, למודי היקר מכולנו, בריאות טובה וחיבוק מכולנו. קבוצת הנוער של הפועל חיפה היום מעפילה לליגת העל לנוער. גל הראל עם הכדור הזה. שפטי. מלול. שמוף הגליל מגוננת ולוחצת גבוה, קשה להפועל חיפה להניע כדור. בסך הכל המשחק הוא שקול ברמתו, רמה לא גבוהה, רמה בינונית בהחלט. ואין פה יתרון למי מהקבוצות, אולי בחלק ההתקיפי הפועל חיפה הגיע לשניים, שלושה מצבים טובים יותר, אבל בסך הכל המשחק שווה כוחות. לכדור העומק לחביבאללה, והיב חביבאללה מהיר שבועט ונעצר אצל טל בומשטיין. ביתה במרכז השער, ממש לידיים של בומשטיין, אין לו בעיה פה לעצור את הכדור הזה. אני חושב שחביבאללה יכול היה לעשות הרבה יותר טוב, ואולי לנסות לכדרר, לעבור את הבלם באחד על אחד. מהזווית הזאת היה לו כבר קשה להפקיע. מלול. בכל מקרה הפועל חיפה צריכה לעשות חילוף גדול מאוד בסגל שלה, יש הרבה מאוד שחקנים. נזמיר מרים ראש ומחפש, אבל מוסר ישירות לג'ון אוגו, ותבוא כאן עוד התקפה מתפרצת. עומר פדידה לוואהיב חביבאללה, יכול להרים ראש וגם להכניס כדור דרך המרכז. שוקרון שם מסירה וחביבאללה שוב מגיע לכדור הזה, התקפה עדיין לא הסתיימה. הנה גולדנברג והכדור לטווה. מה יעשה טווה? מטר שמש שורקת לעבירה על הפגיעה הזו בגל הראל. לא, בגל הראל? כן, גל הראל חטף את הבעיטה. גל הראל על קר הדשא. שש, אדר, כן. יש התעניינות בוואהיב חביבאללה, חלוצה של הפועל נוף הגליל. נכון, אז נוף הגליל רשמה אמנם עונה לא טובה מבחינתה, אבל וואהיב חביבאללה עונה טובה מבחינתו, והוא כרגע השחקן שזוכה לאחר הרבה התעניינות בנוף הגליל, גם נתניה, גם קריית שמונה, גם סכנין, ייתכן ואפילו באר שבע הביאו התעניינות בוואהיב חביבאללה. נוף הגליל שמה תג מחיר של מיליון שקלים עליו, יש לו חוזה לעונה הבאה, ומקווים ככה שההכנסות עליו יעזרו לה להשלים את העונה בליגה לאומית. מעניין, מיליון שקלים על וואהיב חביבאללה. באמת שהוא שחקן לא רע, מהיר מאוד, אבל הוא צריך לידו חלוץ. הוא לא חלוץ מרכזי, שהוא טוב יותר בכנף. בודד בטח שלא. ובסך הכל אני סימנתי אותו כבר בתחילת הדרך, הוא היה מהשחקנים ששמתי עליהם עין ואמרתי שפוטנציאל גדול מאוד. לדעתי במהלך כל העונה הוא די אכזב. אני חושב שאפשר לצפות ממנו להרבה יותר. אבל בסך הכל הנתונים שלו, מהירות, כוח פריצה טוב, יש לו את זה. כן. יש לו את זה, גם משחק ראש שלו טוב. בסך הכל צריך טכניקה לשפר ולהיות יותר טוב במשחקים, כי אתה יודע, יש אצלו עליות וירידות גבוהות מדי, שזה לא מתאים לשחקן בליגת העל. ברוכות של דור מלול. שמחים לראות את דגל ישראל שמונף כאן ביציע. פדידה בועט, זה לא מדויק. כל הביתות של חיפה מרחוק, מחוץ לרחבה, הן גבוהות ולא בועטים נכון. במקום להוריד את הגוף ולכוון יותר טוב. שלמה, יש לי תירוץ לעניין הזה. מה? יש רוחות באצטדיון. איזה רוחות? רוחות עזות. רוחות עזות. דווקא אין עכשיו טיפת רוח. הכל על מי מנוחות. שרה פדידה. העונה הזו. גם הוא לא תרם הרבה. והרבה שחקנים בפועל חיפה, כמו שאמרת לך, ו... נראה לי שכל משפחת גל הגיע למשחק הזה. עם חולצות שמוקדשות לרובן גל. אני חושב שבפועל חיפה יצטרכו לעשות שידוד מערכות רציני מאוד לעונה הבאה, ולשחרר הרבה מאוד שחקנים שלא תרמו מאומה בשנה, שנתיים האחרונות. השאלה אם צריך לשחרר את כולם או לחזק במקומות הנכונים. צריך לשחרר, קודם כל. כי יש פה לא מעט שחקנים, אתה יודע, וגם שחקני מפתח בשנים האחרונות שיחזבו מאוד העונה. אז אני מדבר על השחקנים האלה, שצריך סוף סוף לשחרר אותם. הנה כדור העומק. טוויטו.
מעלה אותו, אבל הכדור הזה מורחק על ידי ויסאם רבח, לא מספיק טוב, וזה יהיה כדור של חוץ. מתן אמבר. ביתר ירושלים עולה ל-1-0 על הפועל קריית שמונה, עוד אחת מהקבוצות שאין להן מושג איך תראינה, אם תראינה בעונה הבאה. שוקרון ינסה להגיע, קיה לפניו בצורה בטוחה. נועם כהן. אתה יודע, בכל זאת יש היסטוריה להפועל נצרת עילית. הזכרנו בעברה נצרת עילית, היום נוף הגליל. יצאו מפה לא מעט שמות גדולים לאורך השנים ששיחקו בו, לא כולם. קובי בלדב. קובי בלדב אחד מהם, יעקב הסייג. יעקב הסייג. שאגב פותר. בבושת פנים לטעמי, מפני יהודה. גול נפש. גם הוא יוצא הג'פניקה, הג'פניקה הזה, שיתעסק עם, שיתעסק עם סושי, שיעזוב את הכדורגל. מה שיותר מהר, יהיה יותר בריא בשבילו ויותר בריא לבני יהודה. ממש לא מכובד. אתה יודע, לבוא היום לפגוע בהסייג אחרי כל השנים האלה, לפטר אותו, תגיד לו, בוא, אני אוריד לך כמה לירות במשכורת, תשאיר אותו. מה אתה היום בגיל שלו, אתה מפטר את יעקב הסייג? מה זה, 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 זה סושי? מה הוא מתנהג אליו כמו מנה של סושי? הוא מתנהג אליו. בושה וחרפה האיש הזה. עומר פדידה נפגש שם. הזכיר שבני יהודה מינתה את אורי גוטמן כמאמנה לעונה הבאה. אין לזה שום קשר לא, לא, אין קשר בין הדברים. שמינתה את גוטמן בסדר, מינתה אותו. אבל לא מתנהגים ככה לבן אדם שתרם את כל חייו למועדון הזה, לקבוצה הזאת. בטוב וברע, תמיד היה האיש הזה מזוהה כל כולו, מכף רגל ועד ראש, מזוהה עם בני יהודה. תרם את נשמתו למועדון הזה. אולי אלטרוביץ', כדור שיוצא לחוץ. לא, אותי זה מרגיש. אני יודע, שלמה. זה מרגיז אותי. ואסיאג לא מהחברים שלי, אבל לא מתנהגים ככה לבן אדם כזה. היה צריך לבוא וללמוד מאחים סולמי איך מנהלים מועדון. והם ניהלו מועדון. איזה מועדון הם ניהלו? איזה סיים הוא הגיע? כדור הזה לשוקרון. מה משהו מהיר? אלטרוביץ' יקבל צהוב על העבירה הזו. יקבל צהוב? כן. זה צהוב ראשון. כאן הערב בנוף הגליל. אנחנו עוצר את לוי שוקרון הצעיר. ראינו את המהירות שלו, את הכדרור שלו עכשיו. מקצה האצבע שלי. שברדי סיפר לנו עליו. עומר פדידה עם הכדור החופשי. 30 דקות כאן באצטדיון גרין, בומשטיין בשער. איפה אתה נותן? הכדור הזה מאוד לא מדויק. למור בעונה שהוא יוצא ודאי לשכוח אותה. אגב, היו פה עוד, הזכרנו את אלה שעברו כאן, את שני השוערים המיתולוגיים. היה פה גם אושרי לוי ויניב כהן ודודו אוואט. שהוא יוצא נצרת עילית, ויואב זיו ואיתי שכטר. כן, לא חסר. ואפילו זרים, אני זוכר שזה דוארטה בזמנו, הברזילאי המצוין, וגיז'רמו ישראלביץ' שקיבל כאן הזדמנות. לא מעט עברו פה, ואבישי ז'אנו. אבישי ז'אנו, ואחר כך במכבי חיפה. גדלו כאן שחקנים, התפתחו כאן שחקנים. יופי שכדור אלטרוביץ' נותן לו. מלול מאבד אותו. אבל זה עדיין, לא תהיה הוצאת חוץ של הפועל חיפה. פחות מרבע שעה לסיומה של המחצית הראשונה. אני עדיין מחכה לגולים שלך. אני יודע. הבטחת לי משהו. הבטחתי ואני... הבטחתי ולכן אקיים. אתה לא יכול לקיים.
על משקל התחלתי ולכן אסיים. קרן להפועל חיפה. יש פה קר דשא לתפארת. אפשר לשחק עליו כדורגל, מטופח ומטופל. טיפה, ביקרנו קצת בחדרי הלבשה היום, במועדון. מתקן מרשים ביותר. ראינו את החדרים, את החדר הספות, את החדרים של המאמן. הנה הקרן, ברקמן מרחיק. אתה רואה את כל המתקן מסביב, מה שבונים מצד דרום-מזרח לאצטדיון פה, אתה רואה שזה, שהעיר הזאת משקיעה הרבה יותר מה שהשקיעה בעבר בנושא הכדורגל. אני מקווה שהם יבנו פה מועדון לתפארת. אגב, בכל הסיפורים האלה, ואני אומר את זה במשפט אחד, כי אנחנו רוצים להתעסק בכדורגל, כשמדברים על כסף ציבורי בכדורגל מקצועני או בכלל בספורט, זה חשוב. זה מקדם את העיר, זה מקדם את הספורט בעיר, זה מקדם את האזרחים והתושבים, את הילדים, שיהיה להם איפה לשחק כדורגל, וטוב עושה ראש העירייה. לא צריך לבוא ולבקר כל היום על ההשקעות הכספיות שלו. אנחנו רואים את ההשקעות כאן ממולנו. כדור לפדידה. פדידה יכול לבעוט, הוא עובר, והוא בועט את זה לא מדויק, זו לא בעיטה ראשונה שהכדורים עפים מעל השאר. זה לא פעם ראשונה שפדידה בועט את הכדורים בכלל בלי כיוון מעל המשקוף. איתמר שבירו, משווה לקריית שמונה שלמה, בזמן שכאן משחק שביעי ברציפות. שביעי ברציפות שהוא כובש. שהוא כובש. איזה פיניש לעונה. זה 15 שערים עד עכשיו. כבש ל-15 שערים. 15 שערים עד עכשיו. הוא כבש בכל משחק בפלייאוף העליון, נכון? כן. אני אומר לך, שבעה משחקים רצופים. השאלה, אתה יודע, השאלה אם זה לא יפתח את התיאבון להפועל באר שבע להחזיר אותו אליה, כי אני יודע שלאיזי שירצקי יש זכות עליו, כי הוא מושל מהפועל באר שבע. כן. האם הוא יממש את הזכות הזו? זה גם תלוי בהפועל באר שבע. שמשוועת לחלוצים, רק להזכיר לך. הנה הביתה הזו שהפעם אולי לא עולה גבוה, אבל היא לא מדויקת, אלון תורג'מן. אבל הפועל חיפה זו הקבוצה שמנסה יותר במשחק הזה. נכון מאוד. יופי של מסירה לגולדנברג. יש ראיית משחק מצוינת לעומר פדידה. שוקרון. בטווה. כדור לא מספיק מדויק של אבי שוקרון. הנה לראובן גל, שמתקל כאן בצורה נקייה וזוכה לתשואות מהאוהדים. שוב שוקרון. גל יוצא ונועל לו את הדרך. רובן גל. שוקרון. חביבל על ידו. אבל הפועל חיפה כל כך צפופה שקשה להביא את הכדורים הללו. אף אחד לא פותר פה מצד שמאל, אתה רואה? כל חצי רבע מגרש להשכרה, אף אחד לא נמצא פה בצד בכלל. הנה ההקבעה, כדור הזה... שוב, גם ההקבעות של הפועל נוף הגליל לא מדויקות. לא מדויק בכלל. ולא קורה מהניסיונות הללו של הפועל נוף הגליל, אולי יקרה משהו שגל הראל מוציא כדור מצוין לנזמיר. תורג'מן ברחבה, נועם כהן מצטרף מאחור, גם פדידה כבר בתוך הרחבה של מתן אמבר. הנה נזמיר, עדיין נזמיר, גל הראל מעיוות, לגל הראל אין הזדמנות לבעוט משם ואין סיכוי. וההתקפה הזו מסתיימת ללא ניסיון הבקעה. פדידה, איזה כדור איבד. פדידה בצד השני, זהו שר פדידה.
לגל הראל, הנה כדור הרוחב, הפועל חיפה עושה הכל בנון שלט, נועם כהן אולי הפעם, הוא מוותר על הביתה הזו, אין ענפת דגל, ואמבר מונע את ה-1-0 של הפועל חיפה. יציל שער בטוח, אמבר. מתן אמבר עם ההצלה הזו, נבדל לא היה שם. וההתקפה עדיין לא הסתיימה. תורג'מן בתוך הרחבה, עולה לא מספיק גבוה. האמת שלא היה לו סיכוי להגיע לכדור הגבוה הזה. דייוויד וויר. מריץ את עומר פדידה. וואיב חביבנה ברחוק, פדידה בורד, קרוב, אבל לא מספיק. ביתה טובה מאוד, ביתה מסובבת, הוא כיוון לשמה, לפינה רחוקה, היה חסר עוד קצת. סיום של הכדור, והוא עושה פה את 1-0. שער אחד יש עונה לעומר פדידה. לא מספיק, בכלל לא מספיק. ופה החמצה של הפועל חיפה, תראה את הכדור הזה, לא היה נבדל כמו שאתה אומר. משקיף פה את השחקן, ועם הרגל, עם הרגל אמבר מוציא פה שער בטוח, עם הרגל. ממש כמו שוער של כדוריד. כן, לא משנה מה. עם היד, עם הרגל, עם הראש, העיקר לעצור. זה התפקיד שלו ואת זה הוא עושה על הצד טוב ביותר. והפועל נוף הגליל יכולה להבין שהיא לא צריכה להביא שוער מבחוץ לעונה הבאה, יש לו שוער מצוין, בטח לליגה... אגב, יש מספיק שוערים ישראלים טובים בכדורגל. כן, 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 לא צריך לחפש שוערים זרים, בטח לא לליגה השלישית. השנייה, אל תאחל להגיע לליגה השלישית. ליגת העל, ליגה לאומית, וליגה שלישית, ליגה שלישית היא ירדה. מי? נוף הגליל. לא, למה? נוף הגליל בעונה הבאה בלאומית. זו הליגה השנייה. סליחה, נכון, בלאומית. כן. בלאומית, סליחה. בטח. אגב, תגיד בוקר טוב למכבי פתח תקווה, קצת באיחור. נרצח עם 3-0 על הפועל חדרה. כן. אחד שמשודר אצלנו בערוץ הספורט במקביל אלינו. יכולה להיות רק להבין את הטעות שהיא עשתה השנה הזאת. טעויות. טעויות. גם בפיתורי המאמנים. גם ברישת שחקנים בינוניים, במקום לבנות על השחקנים הצעירים שלהם. הם בטח שחקו היום עם הרכב של שחקנים נוער צעירים שלהם. אני לא ראיתי את הרכב ואני לא שמעתי, אבל אני מוכן להתערב איתך שכל השחקנים הזרים לא שחקו היום. שחקו רק שחקנים צעירים והם ניצחו את המשחק. לא, המשחק של קבוצת הנוער היום, אז לדעתי הם לא כל כך יוותרו מהר על שחקני הנוער פי קבוצת הנוער. האליפות אגב פתוחה בשבוע האחרון, מכבי פתח תקווה אומם סמך אשדוד. קרב האליפות זה יהיה בשבוע הבא. עם שידור ישיר אצלנו בערוץ הספורט. ראובן גל. רוטנברג מחזיר לו. שער פדידה. תורג'מן. שבועט! אמבר עוצר גם את זה. ובינתיים במפגשים בין תורג'מן לאמבר. אמבר. אמבר, גדול אימא. ומה הוא עושה הילד, אה? שוקו, יש לו כדורגל אל אבי שוקו. חביבאללה. ופדידה. פדידה יכול לבעוט. בועט! וזה מעל השער. מעיף את טל בומשטיין השמיים, אבל גם הכדור הזה גפוא מעל המשקוף. גם ביתה טובה אבל. קרובה מאוד למסגרת, קרובה מאוד, ביתה עוד פעם, ביתה מסוערת עם רגל ימין, שהוא בא מצד שמאל, תמיד יש לו את האפשרות לבעוט והוא עושה את זה מצוין. חיפה רוצה את ה-1-0. יהיה כאן יותר הזדמנויות מהפועל נוף הגליל, אבל אמבר ופעם אחת ג'ון אוגו דאגו שהתוצאה תישאר מאופסת. הבאה זו של מלול. טווה. פדידה. רוצה את רוסם רבח. חוץ להפועל נוף הגליל.
עוד פחות מחמש דקות עד התוספת הזמן של המחצית הזה. שוקו שומר על הכדור. יש בו ילד איזה משהו, יש בו. הוא בנוי יפה, אתה יודע, הוא מהיר עם הכדור, כדור שלו טוב. בהחלט יכול להתפתח לשחקן טוב, שוקו. בן 17 וחצי. הוא מגעל לטווה. טווה לפדידה. פדידה כבר רואה את ההצטרפות של גולדנברג, שמעלה את זה בנגיעה. יכול היה גם לשחרר ועולה. חלומו של כל שחקן. לא, הוא רצה למסור פה, הוא לא רצה... כן, כן, אני אומר שהוא יכול היה דווקא לשחרר ועולה לכיוון השאר. הצד השני, נזמיר מקבל מסירה מצוינת, יש לו שתי אופציות, אולי הוא יעשה את זה לבד, הוא חיפש את סער פדידה באיחור. חביבאללה, לטווה. אם חביבאללה יגיע לכדור הזה, הוא מהיר, קיאל מגיע... סגור. ומישהו צריך לבוא לתת עזרה לוואהיב חביבאללה. עומר פדידה. טווה. אין לי מי למסור. תראה, אף אחד לא פותח, לא מצד ימין. אז למה לא לבעוט לשער? הכל לאט, הכל לאט, הכל שקוף, אין הצטרפות מספיק טובה. ותראה, כבר אין יתרון לנוף הגליל בכדור הזה עכשיו. יש יותר שחקנים שחורים מלבנים ב-16. אוי ואבוי. ושוב, היציאות האלה של הפועל חיפה קדימה. האמת שבהתקפה האחרונה עם נס זמיר הייתה שם הזדמנות לא רעה, כי ההגנה הייתה מאוד מאוד דלילה. סער פדידה היה צריך לקבל כדור הרבה יותר חד מנס זמיר. לא, הכדור לא הגיע אליו בכלל. מה, היית מוסר לתורג'מן שלהם? לא, גם לפדידה, אבל תן לו כדור שיגיע אליו, הוא לא הגיע. גל הראל, עוד שתי דקות במחצית הראשונה, דודו אלטרוביץ', רבח, אבו, ראובן גל, נעשה את וואהיב חביבאללה, קיאל, נותן את זה לבומשטיין עם הרבה שקט. הלך לא רע של אלי קיאל. את התנועה לעומק. הפועל חיפה מאוד הססנית במשחק ההתקפה שלה. דקה האחרונה של המחצית הזו, איבוד כדור של ג'ון אוגו. נועם כהן, גם הוא מאבד. אתה יודע מה אומר אופטימי על המשחק הזה? לא ראינו גולים במחצית הראשונה, אנחנו נראה בשנייה. מה הוא מפסימי? רגע, כמעט ראינו את הראשון. מה הוא מפסימי? הבנתי אותך. לא ראינו במחצית הראשונה, גם לא נראה בשנייה. אתה יודע שהגולים יבואו. מתן אמבר. אני יודע, אמרתי לך. הנה, הוא ממוקם נכון. לא, היכולת ההתקפית של שתי הקבוצות האלה, אמרתי לך לפני המשחק. לא, אבל יש מצבים, זה לא משחק שלא בועטים בו לשער. יש מצבים, יש 2.5 מצבים כל המשחק. לא, אני חושב שיותר. אנחנו נקבל סטטיסטיקה במחצית ותוכל לדון בעניין. בינתיים עומר פדידה משתחרר, כדור טוב לשוקרון שנבלם, וזה עדיין לא נגמר. הנה ראובן גל, יכול להיות נחמד לראות את הילד כובש שער. הילד? כן, הילד נביא שוקרון. למי? רבח, למי מוסר רבח? למי? למה? אנחנו בתוך דקה אחת של תוספת למחצית הזו. נזמיר. מגלגל את זה לדור מלול. יש 5 שחקנים שמחכים לכדור של דור מלול. והוא מעדיף למסור את זה דווקא לגוטי. חלש מאוד, מלול.
פדידה. אנחנו כמעט לא מרגישים את מיתר שמש וזה סימן טוב. טווה. הכניס את חביבאלה שנכנס לוורטיגו בדרך. זהו. מחצית ראשונה מסתיימת. 0-0 בין הפועל נוף הגליל להפועל חיפה. אולי היה יתרון מזערי להפועל חיפה מבחינת ההפקעת שערים, הגיעו למצבים טובים יותר. אבל בסך הכל משחק מאוד בינוני ברמתו, ואנחנו מצפינו וציפינו לשערים, לא קיבלנו את השערים האלה. מלובני חושב שבמחצית השנייה היו שערים, הלוואי והוא צודק. המחצית השנייה עוד מעט תיפתח עם ההתאמות האחרונות של המאמנים כאן. נלי בלילטי עומד להיכנס במקומו של ווסאם רבח בעמדת המגן השמאלי. טוב, נלי בלילטי אמור לספק קצת יותר מהירות בחלק הקדמי של הפועל נוף הגליל. נראה איך זה ישפיע על הקבוצה. ביתר שמש כבר מוכנה להוציא לדרך את המחצית השנייה. הפועל חיפה תפתח אותה ותתקוף את השער של מתן אמבר משמאל, ואנחנו עם העדכונים שלה חדר יעקובי. אז ככה, בנוף הגליל, כמו שראיתם, אלי בלילטי נכנס, ושם רבח יוצא, שי ברדו מדבר עם השחקנים במחצית, אומר להם, אני מבין את הקושי שלכם, אתם משחקים עם רגליים קצת כבדות, בלי מטרה, מבקש בכל זאת להיות מרוכזים, בעיקר במסירה האחרונה, זה מה שחסר לנו כדי לנצח את המשחק הזה ולסיים את העונה בכל זאת בצורה טובה עד כמה שאפשר. בצד השני, הפועל חיפה, אין חילופים, גם שם מבקשים להיות יותר מרוכזים, אומרים, נשתדל להבקיע, זה משחק סוף עונה, היו לנו הזדמנויות טובות, וחבל שעד עכשיו לא ראינו שערים, אבל תראו במחצית השנייה. כן, גם אנחנו הבטחנו שנראה במחצית השנייה, תודה אדם. אני לא מבין מה הרגליים כבדות, ממה, מהמעמד שהם עשו העונה בכדורגל, הרגליים שלהם כבדות היום. מעניין. ממה הם כבדות הרגליים שלהם? מזה שהם לא עשו שום דבר הם כבדות. בואו נראה, הם יסיימו את העונה בטעם טוב. מי מהקבוצות? הכדור הזה הולך לעומק, והרי לא מגיע אליו, אין שריקה לעבירה. גוטי. חפש את חביבאלה, את הפועל חיפה. מישה לוי רוצה לסיים את זה בחיוך. כן, אתה לא עונה קשה מאוד, ואני אומר לך את האמת, תחשוב רגע במצב הוא. בדרך כלל מאמן מהבחירים שיש לנו בכדורגל, וגם אחרי עונה כזאת, אתה מבין, גם אין הרבה קופצים שרוצים שאלישה יבוא לאמן אותם. השאלה הגדולה, איפה אלישה יאמן בשנה הבאה? ביתר ירושלים עולה ל-2-1 על הפועל קריית שמונה. יזריאן כובש. עושה פלייאוף תחתון, עושה פלייאוף בסדר מבחינת תוצאות. רק מי יודע מה יהיה בעונה הבאה. הנה החטיפה של טווה. הוא ראה שחביבאלה בנבדל אז הוא חיכה והפועל חיפה יכולה להתארגן, ועכשיו פדידה במסירה לא מדויקת, הוא ינסה לתקן במסירה שנייה, ובתוך הרחבה מחכים שם טורג'מן ונזמיר. הכדור הזה של נועם כהן שמקביע, ואין מי שיגיע אל הכדור הזה. זמן גם לברך בשבוע טוב את הצופים שלנו כאן מאצטדיון גרין בנוף הגליל. מחזור שנועל את הפלייאוף התחתון בליגת הבורסה לניירות ערך. מתן אמבר עם כדור. השחקנים הטובים היום בנוף הגליל עושה את העבודה שלו על הצד טוב יותר. וכמו שאני אמרתי לך, בנוף הגליל יכולים להיות שבעי רצון שיש להם לפחות שוער טוב לשנה הבאה לליגה הלאומית. ברחוץ של הפועל חיפה. אירן, עושה את הטעות, שוקון חוטף, הנה ההזדמנות של נוף הגליל, חביבאלה שם. הוא לא מרים את הדגל, עכשיו הוא... אבל גם בומשטיין שם ויש נבדל. טוב, ראינו את הנבדל עוד לפני שהוא ירים את הדגל, אבל הוא חיכה למהלך השני. מלול. עושה פדידה. חמישה שחקני ספסל בלבד, יש לו אישה לוי הערב. הזכיר לנו את ימי הקורונה.
אלון תורג'מן למלול, מלול לתורג'מן לגל הראל, הנה טוויטו זמיר. פאול, היה פה פאול. ועכשיו נזמיר, נזמיר מרים ראש, יש לו זמן לתכנן, וזה הראשון, איזו הצלה של מתן אמבר שמונע שער גדול של נועם כהן. איזו הצלה נהדרת. שאני אמרתי לפני זה שהוא השחקן המצטיין במגרש, וואו, הוא לקח כאן כדור גדול. הוא הוכיח עכשיו שהוא המצטיין באמת. איזה יופי של מהלך של מתן אמבר, שוערה של נוף הגליל. מצד לצד, הוא היה בכלל בצד שמאל. נהדר. והוא הגיע לשער ולסגור את הפינה הקרובה, וכל המהלך היה מצוין. אבל הייתה פה אווירה. אני לא בטוח. לפני הרמה הוא שם רגל, הוא מנע ממנו לגלל כדור. אני לא שהוא לקח כדור נקי. אם אפשר לראות את זה עוד פעם, אתה תבין למה אני חושב שהייתה פה אווירה לפני הגבעת הכדור. גוטי, טווה, עומר פדידה, בלילתי, זו ההזדמנות של גולדנברג שבו החלש, פדידה, כן! 1-0 להפועל נוף הגליל. פעם שלישית הוא הצליח. עומר פדידה בעד שני כדורים במחצית הראשונה, והפעם הוא מדייק כמו גדול. הפועל נוף הגליל 1, הפועל חיפה 0. אמרתי לך שהבחור הזה מסוגל, ואחרי שני ביתות לא טובות שלו שהיו קרובות מאוד להפקעה, בפעם השלישית הוא פתאום מכוון יותר טוב, בועט את הכדור טוב, ידיו של השוער קצרות מלהגיע, והוא עושה פה את ה-1-0 דווקא אחרי החמצת שער בטוחה של הפועל חיפה. הפועל נוף הגליל מצליחה להפקיע ולהוביל את המשחק עם 1-0, עם שער יפה מאוד של פדידה. כן, פדידה פילס לעצמו דרך, ראה, הביט, תכנן, ולמעלה מ-20 מטרים מדייק. הכדורים האלה שקופצים מעל קו השער הם הכי מסוכנים, למה מקבלים תאוצה, קשה מאוד לשוער לקחת אותם. תראה איזה עוצמה הכדור חודר לרשת. ביתה נהדרת. 50 דקות. הפועל נוף הגליל עולה ליתרון על הפועל חיפה. שער שני של פדידה, העונה הזאת, בהחלט עונה לא מספיקה. הבחור הזה בכפר סבא הבקיע הרבה מאוד שערים. נבדקו, לוודא ש... כן, לא, אתה יודע. אין שום סיבה פה לבדוק לשער נקי, אין פה. פה שום בעיה, אבל אני לא מבין למה זה לוקח כל כך הרבה זמן. תשמע, יכול להיות... שמה? יכול להיות שאחד השחקנים שם היה מעורב במהלך והפריע לשוער, אנחנו לא ראינו את זה, אבל לפעמים מחפשים בפינצטה עם עבר. איזה מהלך, את ביטול השערים. מי הסתיר, מה הסתיר? זו שאלה נהדרת. העבר הזה, לפי דעתי, רק עשה צרות בכדורגל, לא הוסיף שום דבר לו. מנע שערים בטוחים, פסק על ביתות שלו במצב נורמלי, לא נפסקות בכלל. טוב, בוא נראה את זה שוב. אני שוב אומר, אתה יודע, זה... אנחנו לא רואים שוואהיב חביבאללה בכלל מעורב במהלך הזה. הוא לא מעורב במהלך, וכשיחפשו בפינצטה, יכולים לבטל שערים. וואהיב חביבאללה לא היה מעורב במהלך. ואני לא מבין למה זה לוקח כל כך הרבה זמן. כן, השער הזה מאושר. חבל שזה לוקח כל כך הרבה זמן. לא טוב לכדורגל, מיותר לחלוטין, פוגע בקצב המשחק. אני יכול להמשיך, אבל אתה יודע מה, לא בא לי לקטר במחזור האחרון. טוב. זה השער יפהפה של עומר פדידה. אתה רוצה שאני אקטר שלהם? לא, לא, זה בסדר. אתה נוסע מחר בבוקר לטייל עם אשתך, תהיה במנוחה. אז תשמור על הכוח, תשמור את הכוח למחר. אוי, אוי, אוי. 53 דקות, הנה, הפועל נוף הגליל כובשת את שערה 25 העונה. כן. עומר פדידה, כמו שאמרת, את שערו השני. גל הראל עם הכדור. טוויטו. הפועל חיפה מפסידה היום, זה מספר מ-13 משחקים, ניצחון אחד בודד. מה, לא, לא להאמין, אה? שישה שערים יפקיעה עד עכשיו, אם היא לא תפקיע היום. זה מבחינה סיום עונה עגום ביותר, סיום עונה ממש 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 לא מתאים. כמו שאמרתי לך, פה חיפה צריכה פה בדק בית רציני ביותר.
הרבה שחקנים שנים נמצאים במועדון, התרומה שלהם אפס למועדון. לא תרמו מאומה. לא רוצה לנקוב בשמות, כי אני לא רוצה לפגוע בהם, אבל אם אני אומר לך, מעל 50% יצטרכו פה לחפש קבוצות חדשות בשנה הבאה. האם הפועל חיפה בדרך להפסד רביעי רצוף? קבוצה שסופגת למעשה שער תשיעי בארבעה משחקים במהלכה מהבקיעה רק פעם אחת בשבוע שעבר, עם השוויון הזמני של אלון טורג'מן בהפסד 2-1 אצל ממסמך אשדוד. דבי שוקרו לא מפחד להוביל כדור, יש לו את גולדנברג, שוב שוקרו, גולדנברג וחביב אללה, ועכשיו טווה שיכול להריץ את חביב אללה, אבל טווה לא מדויק. מלול. טווה. רואה את פדידה בכנף, שומר על הכדור הזה. ניסה פעם אחת. הוא רצה טוב. והפועל חיפה מסתדרת לא רע. כדור חוץ. כדור של גל הרן. ראובן גל ממהר להגנה. מלול. והנה שר הפדידה. בואו נראה מה הוא יודע. הוא הולך ומחפש את שוויון ושום בעיה שם לג'ון אוגו. לעצור את ההתקפה הזו. 11 דקות במחצית השנייה. איזה חוסר דיוק. גם שי ברדה מקווה לסיים את היום הזה עם ניצחון. נערכים לחילוף. סתיו מחמני. זה לא מפציעה בתקופה האחרונה. גם ממנו עמד הציפיות הייתה גבוהה והוא לא עמד בה. זה שהוא סבל מפציעה לדעתי גם משהו קצת כיף את תהליך השיפור שלו בעונה הזו. חלוץ צעיר שמושל ממכבי חיפה. פדידה, מלול. הייתה נגיעת יד של מלול ואיתר שמש זיהתה. כן, ראתה את זה בין החילוף. לוי שוקרון הצעיר יורד וייכנס במקום אוסטאם נחמני. אתם תבחרו את המצטיין, אולי תזכו בשובר מתנת. לא היה צריך להוציא אותו. יס פלנט, להרגיש יותר בקולנוע. בלונן, have fun. טורנדו VRF וטורנדו VRF בוקס אינברטר בשילוב מדחס מתוצרת מיצובישי יפן. טורנדו, עכשיו הכל מושלם. אני חושב שהחילוף של שוקרון לא היה במקום, אני חושב שהילד היה בסדר גמור. תן לו לשחק. תן לו לשחק, למה? משחק אחרון, תן לו להשתלט, תן לו לרכוש עוד ניסיון. זה רק יועיל למועדון בשנה הבאה. כדור של בומשטיין. פועל חיפה ממשיכה להיות לא מדויקת במחזית השנייה, יותר מדי בודי כדור, תראה גם עכשיו. טוב, עומדים להיכנס גם סניר טליאס וגם מתאה לויץ' במתאה לויץ' בהפועל חיפה.
בזמן הזה ביתר ירושלים עולה ל-3-1 על הפועל קריית שמונה. דודו אלטירוביץ' יורד, סניר טליאס נכנס. גל הראל יורד, מתי אלויץ' במקומו. זה אולי קצת יחדד או יחזק את ההתקפה של הפועל חיפה. אבל הוא כל כך מעזב שאני לא יודע כבר מה לצפות מאלויץ'. דודו אלטירוביץ' מאוכזב, ונותרו שלושה שחקנים על הספסל של אלישע לוי, כולל השוער המחליף היום אוהד לויטה. דודו לחביבאללה, חביבאללה עבר לשחק באגף ונחמני הלך לשחק בשפיץ בתשע. התקדמו של גולדנברג, סער פדידה, טורג'מן, שוב פדידה, עבר לכנף השמאלית, משאיר את זה לנזמיר, פדידה, נועם כהן, ניסה במחצית הראשונה לבעוט פעמיים אל השער, זמיר, כדור קל מדי להגנה של נוף הגליל. מזכיר שבשונה מהעונה הזו, כשלישה לוי הגיע בעונה שעברה, הקבוצה סיימה את העונה עם 4 ניצחונות בששת המחזורים האחרונים. העונה היא מתקרבת להפסד רביעי רצוף. אין התקפה כמעט עכשיו, תראה. נוף הגליל בלי חלוצים קדימה. אין להם למי לתת את הכדור. אגב, זה היתרון של אבי שוקרון. הוא בא לקבל כדורים, ביקש כדורים, הוביל כדור. כן, היה בסדר גמור, כן? אני לא חושב שהיה צריך לצאת. אני הייתי מוציא את המקדר הנצחי, את טועה. הייתי מוציא טועה ושם אותו במשחק, ומשאיר אותו במשחק. ראית את אלטירוביץ' עושה אז ככה, מעניק סלפי למביא הכדורים? עוד רגע לפנתיאון. יופי של פעולה. כן, אבל המסירה... ג'ניה, בוטמן. המסירה לא הייתה מדויקת. היה במקום לעשות הסגירה. בכוחו של ניסיון. הנה מלול, עושה את זה יפה, נותן כדור, וג'ון אוגו פשוט חוטף אותו, ומנסה עכשיו להוביל התקפה מתפרצת. טוב, הוא נותן לחביבאללה, ההצטרפות ברחוק של סתיו נחמני, חביבאללה עובר אחד, נותן לאוגו, מה יעשה אוגו? מנסה להכניס כדור, טווה יכול לתת לנחמני, הוא לא בנבדל, והוא פועט את זה עד, כמעט עד המגרש החדש. כן. אני מראה לך, אתה יודע ששחקן לא נמצא בכושר, ונחמני לא בכושר, ולכן הוא גם לא משחק תקופה ארוכה, אבל ראית גם את הביתה הזאת עכשיו שהוא בעט, כמה הוא רחוק מכושר טוב. פעולה חדה יותר, הוא היה מרוויח עוד 2-3 מטרים ומאתגר את טל בומשטיין. פועל חיפה היום סופגת את השער 47 העונה. זו אחת משלוש ההגנות החלשות בליגה. כדור הזה לחוץ. ניסיון של סניר טליאס. אני ממשפחת טליאס זוכר בעיקר את יום טוב. יום טוב טליאס. נכון? השוער. השוער, כן. רגע, זה משפחה. אני הבנתי שלא. 63 דקות באצטדיון גרין. עדיין 1-0 בנוף הגליל. עדיין 1-0. עמדתי במילה או שלא עמדתי? שערים, בשבילי זה יותר משער. ידעתי שתאמר את זה. לא חשבתי אחרת. אני ידעתי שתאמר את זה. אני התכוונתי לשערים, לא של שער אחד. ברור לי שתגיד את זה. תראה, מחלקים את השער לשניים, זה שערים. זה שני חצאי גול. זהו ראובן גל. וגולדנברג. הילד. כן. הילד
בגיל 38 הוא נראה לי לא יורד, אבל עכשיו הוא עושה טעות. תמיד כשאני אומר מילה טובה על מישהו, אז הוא מנחס אותי. יש פה עבירה גם. זה כדור חופשי. כל פעם שאני אומר חגי גולדנברג, אני נזכר בשיר מיתולוגי של אלכסנדר יעלוני, אתה זוכר אותו? גולדנברג, נכון? טוויטו! הכדור הזה ישר לטווה, אוגו ירחיק, עם טווה ביחד. כן, הוא רוצה רק להעביר. אוהב את הדריבל. לא ראיתי דבר כזה, לא ראיתי. האם הפועל חיפה מתקרבת לשוויון? נזמיר, נזמיר, נזמיר למרכז, זאת תהיה קרן. ראית טווה כמה כדורים מועבדים בכדורים האלה. מי שהצופים שלנו לא מכיר את השיר שיחפש ביוטיוב, אלכסנדר יהלומי גולדנברג. שיר נפלא, שהוא על הפסנתר, הפיוניסט. ינקלה בן סירה, זה מזכיר לי את ינקלה בן סירה, בקרו לגבוה הזה. מה, גדעון זינגר? חפצי מנמצי, חפצי מנמצי. גדעון זינגר, כן. העדיפה הזו של אמבר? טוב מאוד אמבר. הרכיבו יחד את רביעיית התיאטרון בזמנו. הנה טוויטו. היה גדול. אין כאלה בנסיעה. זמיר לא מספיק חד ולא מספיק מהיר ולא מספיק מדויק במהלכים שלו. והוא מקבל לא מעט כדורים. חביב אללה עם הכדור. לגולדנברג. פועל נוף הגליל כבר מתכננת את החילוף הבא שלה. עוד מעט תיכנס רונן חנציס. יש פצוע. כן. יש פצוע, עובד הכדור. לא הבנתי מה הביתה הזאת החוצה. זהו דיוויד טווה שספק שם. הוא הזדמנות, תבחרו את המצטיין, אולי תזכו בשובר מתנת. It doesn't matter who you are, you should have the opportunity to explore nature. בתשע, סוגרים מחיר לבד, בלי לדבר עם אף אחד. שמעת? מיטב, חיסכון פנסיוני, השקעות ומסחר בבורסה. מיטב, a world of opportunities. דויד טווה יורד, רונן חנציס נכנס. חילוף נכון, אני הייתי עושה אותו מזמן, אני לא שחקן כמו טווה שהוא יותר מזיק משמועיל במגרש, לא צריך זיק כל כך הרבה זמן. כל הזמן רוצה לכדרר, רוצה להעביר, מאבד כדורים, מכניס את כל הקבוצה ללחץ מיותר. כן, דויד טווה שהצטרף להפועל נוף הגליל, קיבלו לקבל ממנו דפוקה, זה לא קרה. הליברי בין ה-23 עשה תקופה בבלרוס. אחד מהשחקנים שהגיעו בחודש ינואר האחרון. נראית לו רע פה אל נוף הגליל. ואיב חביבאללה. מחפש את השטחים הפנויים, מוצא דווקא את טוויטו. בלילתי. לא מדויק. חבל על איבוד כדור כזה. אנחנו בדרך לדקה ה-70 כאן באצטדיון גרין, ליגת הבורסה לניירות ערך במחזור הסיום של הפלייאוף התחתון. ראובן גל. אני חושב שהוא קצת התעייף, אני חושב שיש מקום לעשות חילוף אולי ולהוציא את ראובן גל. נזמיר, עובר יפה. הנה נזמיר, וראובן גל שמע שאמרת שהוא התעייף. אז הוא עוצר את נזמיר, אבל הכדור יהיה בכל מקרה כדור של מתן אמבר. מתן אמבר
היה באקסל בעונה שעברה, שחקן שגדל בהפועל ראשון לציון, שחק גם בבני סכנין. הנה, השוער השני בסכנין. לא בסכנין. הנה, מעלה כדור. חמני. עובר פדידה. חמני. משאיר לפדידה. אוי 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 אוי. הייתה לו כוונה יפה בכדור הזה לעובר פדידה. נזמיר. שולח את שר פדידה. פדידה עכשיו יכול לסדר הזדמנות לנזמיר, וזה עדיין לא נגמר, זאת תהיה קרן לזכות הפועל חיפה. מאוד הזדמנות טובה לפועל חיפה. גם מגיעים לתוך חובה, אבל לא יודעים לסיים. טוב, יש להם קצת יותר מ-20 דקות כדי להשיג כאן את שער השוויון. לא, הכדור הזה יהיה של מתן אמבר, אני רואה. אם הדברים היו נעשים מהר יותר, דברים היו קורים כאן. כן, זה נכון. שחקן של הפועל חיפה הוציא את הכדור הזה החוצה, לא... לא שחקן של נוף הגליל. נוף הגליל. חביבאללה. חזק מדי. כן, כן. רעיון טוב, כוונה טובה, מסירה רעה. הטובות של הפועל חיפה היא טובה יותר מהפועל נוף הגליל שמובילה כאן 1-0 משער היתרון בדקה ה-50 של עומר פדידה, שער יפהפה שלו. ברקמן הרבה זמן לא עלה לעזרת ההתקפה, חזק מדי, זה הכדור שלו רחוק מלהיות מדויק. אלון תורג'מן. הוא מדויק של תורג'מן. והנה הזדמנות לאחת אחת. אבל זה לא קורה, נס זמיר. זה יכול להיות מדויק יותר. וזאת תהיה קרן להפועל חיפה. קצת יותר חדות נזמיר היה מגיע לכדור הזה, והוא יודע את זה. טליאס, כדור חלש. אתה רואה שסתיו נחמני לא בכושר? אתה רואה ממש, זה ניכר על כל פעולה שהוא מנסה לעשות. אתה רואה שזה לא זה. הוא השחיל את העונה מצוין, והוא נפצע, והוא לא חזר מהפציעה, הוא לא חזר בכלל. לואיץ', איזה פס יפהפה של מתי הלואיץ'. מה, הוא בכלל במשחק? מלול, הנה הוא כאן. ומלול, ומלול, מה עושה דור מלול? ג'ון אוגו. כדור מצוין הוא נתן. חנציס, זה חנציס, וזה נחמני, וגם פדידה מצטרף. חנציס שם, מקביץ את זה לפדידה. ראובן גל. כדור מעניין שלו לחביבאללה, שמצליח ליישר את זה למרכז. הייתה פה עבירה של גולדנברג, וביתר שמש שורקת וגם תשלוף את הצהוב לגולדנברג, צהוב מוצדק. פתאום מזג אוויר התחיל להיות קריר, יש רוח קרירה, איזה מזג אוויר אחרי חום כזה, אתה מקבל את הרוח עכשיו, איזה משאב מרענן כזה, זה כיף עכשיו לשבת פה למעלה ולקבל את הרוח הזאת, איזה יופי של מזג אוויר. גם לשחקנים הרבה יותר קל עכשיו אחרי החום של מחצית ראשונה. לואיץ'
האם הפועל חיפה מסוגלת להבקיע שער במשחק הזה? חזק מדי. טוויטו. טורג'מן. יש את הוגו בתוך הרחבה. עכשיו מלול. לחץ רצוף של הפועל חיפה עכשיו. כן, אבל היא מאוד לא מדויקת. שש עשרה דקות לתוספת. לסיום העונה של הפועל חיפה ואלישע לוי ושל הפועל נוף הגליל ושי ברדה, הקבוצה שתשחק בעונה בליגה הלאומית. כהן רוצה להכניס כדור קצת מתוחכם אל תוך הרחבה של אמבר. סער פדידה, פס אחד כאן יכול לעשות את ההבדל. ג'ון אוגו. הנה פדידה. מכניס מצוין את סתיו נחמני. לאחד על אחד. זה יכול להיות ה-2-0, אבל נחמני נותן כדור במתנה לבומשטיין. אתה ראית דבר? אתה ראית? הוא היה שחקן. אתה ראית דבר כזה? שמע, הוא בחור צעיר, עוד הוא יחזור לחושר. איך תדע, אתה יודע כבר הרבה פעמים הוא נכנס והוא לא רואה. נזמן. הייתה הזדמנות טובה להפועל נוף הגליל. והבעיטה הזו של ניוויץ' גם הוא אכזבה גדולה. אם היה לנו צלם מאחורי השאר הוא היה נכנס לכוננות מהבעיטה הזו, מהפחד, מהפחד של פגיעה. הנה סתיו נחמני שכאן פשוט מאבד את הכדור כשהוא נותן לעצמו כדור עומק לא טוב. מצב בטוח ל-2-0, גול קל. דמטאו בנימין יורד בהפועל, ייכנס בהפועל חיפה. גם ראובן גל עומד לסיים את המשחק ואת הקריירה לכל תשועות האוהדים והמשפחה. ראובן גל עוד מעט בן 39, שחקן של קבוצה אחת, מקבל את התשואות מאוד. אם זה רגע מרגש עבור בובי ראובן גל הוותיק והטוב, שלא קיבל יותר מדי הזדמנויות העונה, אבל בכל פעם שהקבוצה הייתה צריכה אותו הוא היה שם, והוא מסיים את חלקו במשחק הזה. ראובן גל מסיים קריירה ארוכת שנים ונפרד מהאוהדים של הפועל נוף הגליל בפעם האחרונה. יש מישהי שגם הרוויח את החולצה? טנטורנט. עודד שקול מחליף את וייב חביבאללה. שי ברדה סיים את החילופים שלו.
אנחנו עומדים להיכנס אל הדקה 80. עומר פדידה הלך לקישור פדידה, והנה נתפס מאחור טליאס יקבל את הצהוב. כמו שאמרתי, פדידה עבר לקישור צ'וקול, אנחנו כמו נסק על הקו. טעות במטאו בנימין שם, נאבד את הכדור. אני רואה שגם ג'ניה ברגמן עבר לקישור והשחקן שלו דולב אזולאי נכנס כבלם, זו העמדה הטבעית שלו. עובר גם סדר גול פה גם. פרנסיס למטאו בנימין, שחקן קבוצת הנוער לאורך העונה הזו, מסכים קבוצת הנוער של הפועל חיפה שהפילה היום לליגת העל לנוער. איזה כדור גדול הוא נתן לו. אין שם עבירה. ברקמן פרנסיס פאול. תורג'מן, תורג'מן יכול להוביל כאן לשוויון, כדור רוחב טוב, אבל לואיץ' מחטיא ובנימין דמטאו מחטיא, הכדור עובר ביניהם. 9 דקות לתוספת הזמן. תראה מה זה, כדור רוחב נהדר, תורג'מן נותן פה כדור גדול לשער, איפה שני סגל. כן, יש פה צהוב, הוא קיבל את הצהוב. צניר טליאס, שקיבל את הצהוב השני הערב של הפועל חיפה. 82 דקות, נוף הגליל, אחרי שני הפסדים רצופים שהורידו אותה בסופו של דבר אל הלאומית, ככה בסיכומו של עניין, יכולה לסיים את העונה הזו עם ניצחון. טאו בנימין, שחקן קבוצת הנוער, בגיל 19 עורך את ההופעה הראשונה בקבוצה הבוגרת, כבר קיבל כאן הזדמנות להבקיע שער. אתה יודע, חבל שההזדמנויות האלה, שלמה, מגיעות במשחק אחרון של העונה. הם שחקנים צעירים שיש להם כישרון והוא בחור מוכשר, צריכים לקבל הזדמנות על בסיס קבוע, לא על בסיס מקרי ומזדמן. בעבר שייך לנבחרת הנערים שלנו. כהן, תורג'מן, לא לא לא, חזק מדי, אין שום אין סיכוי להגיע לכזה כדור. בוודאי אם הוא היה מוסר את זה מהרחבה שלו, יכול להיות שכן. תחזיר אותו. לא, בסך הכול גם 50-60 מטרים לאחור. הנה ראובן גיא לוחץ כאן ידיים לכל מי שהוא מכיר באצטדיון. הוא נרגש לגמרי, ואתה יודע מה, והיה לו גם משחק טוב גם לדעתי. כן, צריך הכל, לא נפל מאחרים, יחד עם, עם הגיל, לגיל אין משמעות בשבילו. כדור חוץ.
של דודי טוויטו, להפועל חיפה. מזמיר, וטליאס. טליאס למרכז, אבל שוב, אלון תורג'מן גם אל הכדור הזה, אין סיכוי שהוא יגיע. איפה הדיוק של הפועל חיפה? אני חושב שאנחנו מקבלים היום בתמצית את העונה של הפועל חיפה. אין מקריות. היכולת החלשה הזאת היא משחקת לאורך תקופה ארוכה מאוד, ולא מקרי. שום דבר לא מקרי בכדורגל. תראה את הכדור הזה. חמד שקר מצמק לקריית שמונה 2-2 3-2 מול ביתר ירושלים. אם היה 3-1, סליחה, 3-2. גם הוא כבר משחק חמישי רצוף שהוא מפקיע. שניהם, גם הוא? גם הוא וגם שבירו. וגם שבירו, שניהם בכושר מצוין. שקר אמור להאריך חוזה בהפועל קריית שמונה, או שהאריך חוזה בהפועל קריית שמונה. לקראת הגעתו של מנחם קורצקי בעונה הבאה. ודראפיץ' קובע רף מאוד גבוה למנחם קורצקי. עיבוד כדור של הפועל נוף הגליל. לצערי הרב, הרבה עיבודי כדורים מסעד שני הקבוצות. גם חיפה מאבד הרבה כדורים, גם נוף הגליל. תורס שחקנים בליגת העל, לא מתאים כל כך הרבה עיבודי כדור. זה מצבים בטוחים, זה לא תגיד שהם בלחץ או מה. שואר יוצא ולוקח את זה. היה בולט במחצית השנייה, מתן אמבר. שחקן הכי טוב. מצלה אחת נהדרת. אחת? אחת נהדרת, מדהימה. ופה הוא לא הוציא מהרגל לשער בטוח. הוציא, אבל הייתה הצלה במחצית השנייה. גדול, נכון. פנומנלית. מצד לצד, הוא קפץ מצד לצד, וכמו חתול עם אינסטינקט של חתול, הוא הצליח לקחת את הכדור. כמו פומה, שלמה, כמו פומה. חתול. פומה זה חתול גדול, אתה צודק. כן. צפון אמריקאי, הוא נראה לנו חתול גדול. הנה ג'ניה ברקפן, סתיו נחמני מפנה שטח, זה הולך לצ'קול, צ'קול, צ'קול, צ'קול. הם רוצים להיכנס עם הכדור לשער וזה לא קורה, קרן להפועל נוף הגליל. זה שחקן עם יכולת אישית כל כך גבוהה, שאתה מצפה ממנו להרבה יותר ממה שהוא נתן. הייתה איזושהי עסקה סיבובית עם מכבי חיפה שרכשה אותו והשאילה אותו לנוף הגליל. מאז אני לא זוכר שהוא חזר למכבי חיפה. לא חזר, גם כמו שהוא נראה אין לו שום סיכוי גם לחזור. עומר פדידה כובש השער בדקה ה-50 עם הקרן של הפועל נוף הגליל, הולך על כדור שטוח ומקרוב, וגוטי מאבד את הכדור הזה מחוף לחוף בשנייה. עבירה של גוטי. 3 דקות לתות תוספת זמן. זה מה שנותר במשחק. הנה נס זמיר, אתה זוכר את ההצלה הגדולה הזו? כן. של מתן אמבר. ומצד לצד הוא מגיע, הוא היה מצד שמאל והוא מגיע ימין על השער. הוא מציל שער בטוח. והוא, עם נוף הגליל בסופו של דבר תנצח היום, הוא יהיה הגורם הישיר לניצחון שלה היום. לא, הוא יהיה אחד הגורמים, כי הגורם הישיר זה עומר פדידה שכבש את השער. כן, אבל הוא גורם... דמטאו נותן את זה לטליאס, וטליאס ללואיץ', ולואיץ' בועט! גבוה. כן, הוא גורם שיציג את הקבוצה. אגב, בכדור עונשין מ-11 מטרים, קריית שמונה משווה ל-3-3. מדהים. המשחק שם עמוק עמוק בתוספת הזמן, יש שם בעיות תאורה בטדי. מי זה השחקן שבעט את העונשין? לא יודעים. אדריאן רוטשט, הקפטן, התקפד בפנדל האחרון של העונה לקריית שמונה. אגב, אתה יודע שהפועל חיפה לא הבקיע בפנדל העונה? קבוצה יחידה, קיבלה פנדל אחד, החמיצה אותו. ו... אז אם מישהו מחפש עוד סיבה למה הפועל חיפה העונה, זה מראה על ההתקפה הנמית הזאת של הפועל חיפה במהלך כל השנה הזאת. אבל קריית שמונה צריך להצדיע לקבוצה הזאת. ולדראפיץ', גם אחרי פיגור 3-1 היא מצליחה להשוות במשחק חוץ, כל הכבוד לה. ואם יואב קץ כל כך מתלבט אם כן דראפיץ', לא דראפיץ', בגלל כל מיני תוספות, שיקח את דראפיץ' ברצינות וברציפות ושיחתים אותו. כן.
הפועל ירושלים, השורדת בליגת הבורסה לניירות ערך, עולה ל-1-0 על עירוני, על מ"ס אשדוד בחוץ. עירוני אשדוד זה ליגה אחרת. הנה כדור הרוחב הלא מדויק של לואיץ'. מישהו צריך להגיד בשפה שלך שלו, ליואב כץ, שאין מציאס פשוט. הוא מחפש מציאס. כדור יש של אמבר. אנחנו נכנסים לדקה ה-90. ללא תוספת זמן. מי תוסיף פה על החילופים? מי תוסיף 3-4 דקות בטח. רק על החילופים, כי הפסקות לא היו במשחק במחצית השנייה, אבל היו הרבה חילופים. שלמה, יש לך טיק טוק? לא. אין לך? אני חשבתי שעם הסרטים העיתונים שלך יש לך טיק טוק. משפטי. דור מלול. גם במשחק האחרון שחקני הפועל חיפה לא נתנו לאלישע לוי קצת נחת. אתה יודע, לתת לו פיצוי על עוגמת נפש שהם גרמו לכל העונה הזאת. אתה מצפה לפחות למשחק האחרון לטעם טוב. 4 דקות של תוספת זמן שלו. אתה מצפה מהקבוצה להחזיר למאמן משהו. אז גם היום הם לא נותנים לו קצת נחת. אז תסביר לי איך זה עובד, הרי אנחנו יודעים שיש פה שחקנים שיודעים כדורגל. אז מה, הם לא רוצים או לא יכולים? לא יכולים. למה? הם רוצים, כי לא יכולים, כי הם לא מספיק טובים. כי הם ייצאו את עצמם, הם צריכים להיות מוחלפים. והוא שניר טליאס, פורג'מן, בצד כדור של נס זמיר, רום כהן, כדור קל ולגוטי אין בעיה לחלץ אותו, ופדידה יחד עם נחמני, אולי נחמני יתקן הפעם. רפש שפספס הזדמנות טובה מוקדם יותר. הוא מוצא את צ'קול, שוב עומר פדידה שמאבד. אוהדי הפועל חיפה נמצאים ביציע שמתחתנו, בצד הצפוני שלו, משמאלנו, והם הם ככה מעודדים, הם מניפים, הם מניפים שלטים שאני מכאן לא יכול לראות אותם. אבל משהו כתוב בשלטים האלה. יואב כץ לא בארץ, אז לא כתבו נגד יואב כץ, אז נגד... אני לא יודע, הם מכאן קשה לראות. אולי שלטי עד על הקבוצה. מדי הפועל חיפה. קשה לראות מכאן את השלטים. דור מלול. הם בכל מקרה מקווים לעונה טובה יותר בעונה הבאה. חנציס. ברקמן. לחץ טוב של אלי קייל והעבירה שלו. בכל זאת הפועל חיפה הגיע עונה לחצי גמר גביע המדינה. עשינו שם למכבי חיפה, שתתמודד בגמר בעוד שבוע וחצי מול הפועל באר שבע. בשידור ישיר אצלנו. הפועל חיפה שמשלימה היום עונה 13 ברציפות בליגה הבכירה. חזרה אליה בתום עונת 2008-2009. תשחק בעונה הבאה, בעונה 14 ברציפות בליגה. כרטיס צהוב. דקה וחצי לסיום המשחק. זה הולך ומתרחק מהפועל חיפה. האפשרות אפילו לתיקו כמעט ולא קיימת. עוד קיימת, עוד דקה וחצי, פחות. אלי קייל עם הצהוב השלישי הערב של הפועל חיפה. אחד, יש להפועל נוף הגליל שמובילה 1-0 מעד אז הדקה ה-50, השער השני העונה שלו בלפני. דקה אחרונה. הנה בלילתי ברגל שמאל, שירות לידיים של טל בומשטיין.
המקמו אותו בתור בלם, הוא כבר נגמר לו הכוח. זהו, זו כנראה הנגיעה האחרונה בעונת 21-22 שהייתה חלקית עבור ג'ון אוגו. שניות אחרונות כאן באצטדיון גרין. הפועל חיפה מסיים את עונה בהפסד רביעי ברציפות. סתיו נחמני, הנה נחמני נותן לפדידה, פדידה מפרגן במסירה לצ'קול, הזמן עזל, צ'קול מוסר ומיתר שמש מסיימת את עונת 21-22 עבור הפועל נוף הגליל, שנפרדת מליגת הבורסה לניירות ערך בניצחון על הפועל חיפה 1-0 משער של עומר פדידה. הפועל נוף הגליל בעונה הבאה תיאבק בלאומית בניסיון לשוב אל הליגה הבכירה. הפועל חיפה סופגת הפסד רביעי ברציפות, היא שוב מפסידה, שוב לא כובשת ומסיימת עונה מאכזבת מאוד. אני חשבתי, הייתי אולי קצת נאיבי מבחינת המחשבה שלי, שאולי סכני הפועל חיפה ייתנו לאלישע לוי קצת נחת במשחק האחרון, וגם הם לא עשו את זה. אתה יודע איך מאמן צריך לנסוע הביתה או לגמור את העונה הזאת אחרי שב-13 משחקים, שהוא עוזב את הקבוצה בצורה כזאת, שקבוצה נראית כל כך נרפית, כל כך גרועה, כל כך חלשה. וזה לא במשחק אחד, מלובני, אני ליוויתי את הקבוצה הזאת במהלך החודשיים, שלושה האחרונים, כמעט בכל המשחקים שלה, היא נראתה רע, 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 רע מאוד, לא הגנה, לא התקפה, כלום לא. קבוצה הייתה בלי שום מוטיבציה. אני חושב ש... יש פה אשמה לכל הצוות הזה, וכמו שאני אמרתי לך, אם זה אני אסיים... גם לצוות של אלישע לוי. של אלישע לוי, ואם זה אני אומר, הפועל חיפה, ואני אומר, אם יואב קאט שומע אותי, היא חייבת רוויזיה גדולה מאוד, לעשות פה חילופים כואבים, ולשלוח פה יותר מ-50% מהשחקנים הביתה, שמהם כבר אי אפשר לעשות קבוצת כדורגל טובה יותר. הוא חייב להבין את זה. אי אפשר מהקבוצה הזאת של היום לבנות משהו. חייב לעשות פריש מיש ולבנות משהו חדש. 8-9 שחקנים, אני הייתי היום שולח הביתה מהפועל חיפה. רצו להביא את הרוויזיוניסטים. בדיוק, בדיוק.